הזוהר הקדוש, דף היומי. אנחנו עומדים היום בפרשת שמות, שיעור למתחילים, עמודים זין עד תת. אנחנו בעמוד זין, מאמר, אל תילחם את לחם רע עין. זה מאמר אחד, ומאמר שני שנלמד היום אבל לא נסיים אותו, כמעט שני שליש ממנו, ג' לינון, דחיין שכינתא, שלושה דברים שדוחים את השכינה. המאמר הראשון אומר, רבי חייא, אל תילחם את לחם רע עין, ואל תתאב למטעמותיו. השורש של חטאי האדם, שהוא רוצה תענוג, שהוא תענוג לא אמיתי. לכאורה, הבורא יתברך ברא את הבריאה כדי להיטיב לנבראיו, ולכן האדם שואף להתענג. אבל תענוג שהוא תענוג שאינו אמיתי, שזה נקרא לחם רע עין, שזה אומר חוכמה בלי חסדים, זה תענוג רע, זה לחם רע. עיקר התענוג של האדם הוא בכוח האישה. כמו שאמרנו לגבי האישה, לזאת יקרה אישה. לכן מי שאוכל לחם רע עין, דנו, מקבל תענוג. אבל התענוג הזה הוא תענוג בלי חסדים, בלי קשר להשם, אז זה תענוג רע. ואסור לאכול כזה לחם. עד כדי כך, שאומר רבי חייא, שאם לא היו בני ישראל אוכלים מלחם מצרים, אז הם לא היו משתעבדים כל כך למצרים. רבי יצחק ישר שואל, הרי הייתה גזירה. אז זה לא בגלל שאכלו לחם. על זה עונה לרבי חייא, לא הייתה גזירה שירדו דווקא למצרים, כי כתוב, עבדו בארץ לא להם, לא כתוב במצרים דווקא. ועבדו ועינו אותם 400 שנה. גר יזרחה בארץ לא להם. אז כתוב לא להם, לא כתוב דווקא מצרים. מה זה לא להם? לא להם הכוונה היא שזה לא עבודת השם שלהם. הם יעבדו רצונות אחרים שזה לא הם. אדם עובד, עובד, והוא לא עובד בשביל העני האמיתי שלו, אלא עובד בשביל העני הכוזב שלו, והוא יודע שהוא עובד בשביל העני הכוזב שלו, והוא לא יכול לצאת מהעבדות הזאת. הוא יודע שהעני שלו האמיתי זה אהבה וקשר ונינוחות ושלווה, אבל הוא עובד בשביל להשיג שליטה וגאווה ומה יחשבו עליי וכן הלאה, והוא לא עובד את מה שהוא צריך לעבוד. כשאדם פועל באופן כזה, אז יש עליו שליטה של דברים חיצוניים. אם אדם לא יוכל לחם רעין, דניאל לא יקבל תענוג מדברים שהם לא של קדושה, לא יהיה מה שישלוט עליו. מה ששולט על האדם זה בגלל שהוא מקבל תענוג שהוא לא בקדושה. וכשאדם מרגיש שהוא כמו עבד לתאוותיו, כמו עבד לאנשים מחוץ לו, עבד למצבים שהוא חייב אותם, זה בגלל שהוא לא יודע להתגבר על תענוגות לא אמיתיים ורדוף אחרי תענוגות שהם אינם אמיתיים, שזה נקרא לחם רע עין. זה היה המאמר הראשון. המאמר השני מדבר על שלושה דברים שהם מרחיקים את השכינה הקדושה. אז לא כתוב את זה בפירוש, אבל אמר דברים יפים רב מרדכי, שאומר ששלושת הדברים האלה שם הבעל נידה, שבעל בת אל נחר ושופך זרעו או הורג בניו עם גורם שאשתו תפיל, אלה שלושה דברים שמרחיקים את השכינה הקדושה. כאשר השכינה הקדושה כך רחוקה, אז אנחנו שואלים את עצמנו, מדוע, מה כל כך דווקא שלושת הדברים האלו? כמו שהזכרתי, רב מרדכי אומר, כדאי לנו ללמוד את זה דרך שלושה דברים שהם ג' מצוות, ג' עבירות שעדיף שיהרג ועל יעבור. והם עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. הנידה זה כנגד גילוי עריות, בת אל נחר כנגד עבודה זרה, ושופך זרעו או גורם להפלה זה כנגד שפיכות דמים. ונראה אותם אחד לאחד. הבחינה הראשונה אומר
לעתים אתה רואה מציאות שבן אדם זועק להשם, מבקש, ולא שומעים אותו. והוא מרגיש שקולו לא נשמע. אומר, אלו הם אנשים ששוכבים עם נידה. שאין תומעה חזקה זולת תומעת הנידה. למה? כי זה גילוי הריות. זה כוח של החיים, כוח חזק של החיים, שאתה גורם לו ללכת למציאות נפסדת. אתה מגדל את התומעה בעולם. ולכן מי ששוכב עם נידה, אז גורם מחלות רעות על עצמו וגם על הזרע שמוליד. והמחלות הרעות באות מעניין של דמים רעים. שהנידה מזינה את הקליפות, והיא התזונה הגדולה ביותר לקליפות, והיא מחיה את הקליפות, לכן היא מולידה את כוח הקליפה הקשה שמרחיקה את השכינה הקדושה ולא נותנת לאדם להתחבר למקום הזה. ולכן זרע שנולד מתומת נידה, כל חייו, המוח שלו, הרצונות שלו, הדמיונות שלו, בנידה. לכן אדם צריך להתרחק מבחינה זו במאוד, והיא כנגד גילוי הריות, והיא גורמת לאדם לרצות את הבחינה העצמית שלו ולא את הדבר האמיתי. בחינה שנייה, אם מי ששוכב עם בטל לך, דהיינו גויה, שמכניס ברית קודש ועוד הברית ברשות אחר. כמו שכתוב, הוא בעל בת אל נכר. והקדוש ברוך הוא מקנה לו. ואומר, שכאשר העם עובד, כאשר האדם פועל בצורה כזאת, אז הוא כמו עובד עבודה זרה. והוא מונע מעצמו את הקשר עם השם. ועיקר מי שצריך למחות על זה, זה ראשי העם, אומר. ראשי העם שיודעים זה ואינם מוחים בהם, נהנשו תחילה. מאיפה הוא למדנו זה? שכתוב, קח את כל ראשי העם והוקע אותם להשם נגד השמש. למה נגד השמש? כי השמש, כתוב עליה, כי שמש הוא מגן השם, אלוקים. כי השמש היא מציינת את הברית, את ההגנה. הברית הקדוש מגן על האדם, ומי ששומר אותו, אין לו נזק בעולם שיכול לקרב אליו. כמו שהמגן מגן על האדם, ככה הברית מגנה על האדם. ומי שמשקר בברית הקדוש החתום בבשרו, הוא כאילו משקר בשם הקדוש. ולכן זה כנגד עבודה זרה. מה יעשה? הוא צריך תשובה. תשובה תמידית. שידע שכל ראשו ומחשבתו יהיו אל הקדוש ברוך הוא, ולא לבת אל דחר, שהיא רצון מנותק מהשם. רק הרצון העצמי. אז זהו כותב, רבי יוסי אומר, וישכחו את השם אלוקיהם ויעזבו את השם. על מה זה? על זה ש... אומר, למה זה קורה? כי לא מתענגים מהקדושה. כי מלים ולא פורעים. אם בן אדם מל, אומר, טוב, אני מתרחק באמת מבטל נחר. אבל אם אתה לא פורע, דהיינו, אתה לא מגלה את הטוב ומגלה את התענוג בקדושה, ואתה רק נמנע מהדברים הרעים, בסוף אתה תחזור אליהם. לכן אדם צריך ללמוד ליהנות מהקדושה. הבחינה השלישית, זה אדם שהורג את בניו, ואיך עושה זה, זה נלמד בשיעור הבא, כפי שאמרנו היום, סיימנו את הדף בדף ת', בסוף דף ת', עוד למד כבר מדבר על הבחינה השלישית, מי שהורג את בניו, שזה כאמור כנגד שפיכות דמים, ועל זה נלמד בשיעור הבא. אם כך נסכם מה למדנו היום, למדנו את המקור לבעיות, ואת שלושת הבעיות העיקריות שהכל נתמך בהם. מה שגורם השורש לכל הבעיות, כאשר אדם אוכל ללחם רע עין, דהיינו, נהנה, מקבל תענוג מדבר לא אמיתי. וזה גורם לו לכך שיחטא בשלוש עבירות
שעדיף ייהרג ולא יעבור בהם. שהעבירה הראשונה היא בעל נידה, העבירה השנייה היא שבא אל בת אל נחר, והשלישית זה מי שהורג את בניו, שגורם לשאשתו תפיל את עוברה. ואת זה נראה בעזרת השם בשיעור הבא, ויש להיזהר מבחינות אלו גם מבחינה פרטית וגם מבחינה כללית, וכל אחד צריך להוקיע את המקרים הללו, כי הם מבחינת ייהרג ואל יעבור. עד כאן היום, תודה רבה.